מחויב. אם הזכירו את אומן ראש השנה, אז נגיד שתי נקודות שקשורות לזה. דבר ראשון, מי שלא יכול לנסוע בראש השנה, יש נסיעה בה' באלול. אנחנו מארגנים נסיעה בה' באלול. זה למי שלא יכול לנסוע, או, אמרתי את זה בשבוע שעבר, אז מישהו אמר, רגע, מי אמר, אמר, אני רוצה לנסוע גם בראש השנה, גם בה' באלול, אז זה גם אפשרי. שאלו שאלה, אנחנו לפני שלושה שבועות בערך, דיברנו בקצרה על איזושהי נקודה, שהיא קשורה מאוד לעניין של הנסיעה לאומן, ובכלל לקברות צדיקים. יש שאלה, שלמעשה היא שאלה בהלכה, זו שאלה הלכתית. האם על הציון של הצדיק, מותר לנו לדבר עם הצדיק ישירות? או, זה אפשרות אחת שכן, או שאסור לדבר עם הצדיק, רק אנחנו מדברים עם השם ומבקשים בזכות הצדיק. אז השאלה האם אפשר לדבר עם הצדיק, האם מותר לדבר עם הצדיק. למעשה, הנושא הזה הוא נידון בפוסקים ויש בזה מחלוקת. יש שלושה פוסקים גדולים שהם הכותבים שאסור לדבר עם הצדיק ישירות, אלא לבקש בזכות הצדיק. זאת אומרת, גם הם כותבים שהמקום של קברות צדיקים זה מקום קדוש וטהור, זה הלשון שלהם, הוא מסוגל לקבלת תפילותם של ישראל, אבל הם סוברים שאסור לדבר עם הצדיק. השלושה פוסקים האלה, למעשה שלושה פוסקים אשכנזים, הראשון, הוא היה גם מתקופת הראשונים, זה המעריל, המעריל נקרא אבי ההלכה האשכנזית, ככה הוא נקרא, בעקבותיו כותב את זה המגן אברהם, שהיה אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, והאחרון שכותב את זה המשנה ברורה. המשנה ברורה, מי שרוצה לראות את זה, זה בהלכות ערב ראש השנה. שם הוא מביא את זה, זה סימן תפקוף ב-א', שם המשנה ברורה כותב, ולא ידבר עם הצדיק, אלא יבקש בזכות הצדיק. זה שיטת המעריל, המגן אברהם והמשנה ברורה. אבל לעומת זה, כל הפוסקים הספרדים, כולל כף החיים והבן איש חי, ובוודאי שהמקובלים, והרב עובדיה כותב את זה ביחווה דעת, הם אומרים, ולא רק הפוסקים הספרדים, כל הפוסקים הספרדים, והרבה מאוד פוסקים אשכנזים כותבים שמותר לדבר עם הצדיק בציון של הצדיק. ומה הנושא של, מה מהות בעצם המחלוקת? באמת, לפי האמת, לכל השיטות מותר לדבר עם הצדיק. רק אלה שאסרו, השלושה פוסקים הגדולים שהזכרנו, שזה המעריל, המגן אברהם, המשנה ברורה, הם כותבים שכדי שאדם לא יתבלבל, שתי רשויות, אולי מי משפיע עליי, הצדיק, הקדוש ברוך הוא, כדי למנוע את הבלבול הזה, לכן הם כותבים את היסוד הזה. אבל למעשה, גם הם מסכימים שבמהות של הדבר אין בעיה לדבר עם הצדיק. הרב עובדיה, ביחווה דעת, אני לא זוכר כרגע באיזה כרך זה, אבל יחווה דעת, באחת ההערות, בהערות, לא בתשובה עצמה, בהערה של התשובה, מה שהוא מביא למטה, הוא למעשה מביא ראיות מחזל, מכמה מקומות בחזל, שראינו שהיו מדברים עם הנפטר, פשטות, היו מדברים, רואים שהיו, כשכן היו מדברים עם הצדיקים. לכן הרב עובדיה אומר שאין צורך לחשוש מהדבר הזה. רק מה? בכל אופן, מכיוון שבאמת הפוסקים האלה, האשכנזים שאוסרים, יש להם איזושהי סיבה, הם אומרים איזו סיבה, שאדם לא יתבלבל. מי משפיע לי? מי נותן לי את בקשותיי? הקדוש ברוך הוא הצדיק. באמת, ודאי שהתשובה היא זה, אין עוד מלבדו. ורק הקדוש ברוך הוא אחד, יחיד ומיוחד, רק הוא יכול לתת. אלא, שחזל אומרים, מלכות הדערה כן מלכות הדרקיה. היום, כל מי שבשנים האחרונות, התחייב להיות באיזשהו אופן בבית משפט, אז הוא יודע שהיום אי אפשר לדבר עם כבוד השופט בלי עורך דין. הסיבה היא, זה לא בגלל שאדם זה, לא בגלל שאדם לא יכול לדבר, אלא הוא לא יודע בדיוק את סדרי הכבוד שצריכים לכבד את השופט. מי שמכיר קצת את בתי המשפט, צריך לדעת מתי להגיד כבוד השופט, כבודו, מעלתו וכן הלאה, ואז אפשר להיות עורך דין, כי בעצם היום בפקולטה למשפטים לומדים איך לדבר נכון עם השופטים.
זאת אומרת ככה, צריך קצת פסיכולוגיה, לזהות אם הוא בא עצבני או לא עצבני. צריך לזהות את המצב רוח שלו. אולי הוא רב עם אשתו בבוקר, אז הכל זה צריך לראות את כל זה. העורך דין בעצם יודע לדבר עם השופט. מלכות הדערה, כי אין מלכות הדרקיה. אנחנו צריכים לדעת, הצדיק זה העורך דין שלנו, זה המיליץ. רבנו קורא לזה המושג של המיליץ. פירוש הדבר, שאנחנו באים עם התעוררות, הוא יודע איך לעלות, איך לעשות צירופים נכונים מהתפילות שלנו, מהרצונות שלנו, מהדיבורים שלנו, איך להכניס את זה לפני הקדוש ברוך הוא. לכן, אמרנו כמה שנים אחרונות, לפני הנסיעה, בדרך כלל אנחנו אומרים את זה, אפשר לעשות, לפתור בעצם את הנושא הזה בדרך פשוטה. כשאדם מגיע לציוד של צדיק, אז קודם כל צריך לדעת, גם אם הוא ידבר ישירות עם הצדיק, גם אם הוא ידבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ועל זה נאמר כל הלבבות דורש השם. העיקר זה שנזכה לדבר. לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם הצדיק, העיקר שנזכה לחזור בתשובה מעומק הלב, וודאי שהכל עולה, הכל מתקבל. אבל כדי למנוע בלבול, טוב לעשות מסירת מודעה. כמו שכתוב בספרים, שיש מעלה לעשות מסירת מודעה. והמסירת מודעה זה למסור. להגיד, גם אם אני אדבר עם הצדיק ישירות, אני מגלה דעתי ויודע שיש רק אחד יחיד ומיוחד, וזה הקדוש ברוך הוא, רק הוא המשפיע והוא הנותן, והצדיק זה העורך דין שלי, זה המליץ שלי, או מפלס לי את הדרך וכן הלאה. ברגע שאדם עושה את המסירות, את המסירת מודעה, ברגע שאדם עושה את המסירת מודעה הזאת, הוא לא צריך לחשוש. הוא לא צריך לחשוש, זה מונע את הבלבולים. כי כל החשש זה שהם היו בלבולים. אבל זה שאפשר לדבר עם הצדיק, והצדיק שומע, זה ודאי נכון הדבר הזה. זה ודאי נכון, זה ודאי אמת. אחד הדוגמאות שהרב עובדיה מביא כראיה לזה שזה מותר, זה מדרש ידוע, שבשעה שהמרגלים הגיעו לארץ ישראל, כלב עזב את המרגלים, הלך למערת המכפלה, ואז הוא דיבר עם אברהם אבינו. למה דווקא עם אברהם אבינו? למה לא עם יצחק ולא יעקב? אומר רבנו הרי הקדוש, שכלב בן יפונה ידע שהוא היה גלגול של אליעזר עבד אברהם. ואז הוא פנה לאברהם, הוא אמר לאברהם אבינו, כמו שמשה רבנו התפלל על התלמיד שלו, יהושע בן נון, שינצל מעצת המרגלים, כך אני התלמיד שלך, תתפלל עליי ותעזור לי שאני אנצל מעצת המרגלים. אז לכן אנחנו רואים שיש הרבה ראיות והרבה מקורות לזה שאפשר לדבר עם הצדיק. ובאמת הכלל הוא כך, אדם יעשה מה שליבו חפץ, מה שיש לו התעוררות הלב, האדם מרגיש שיש לו התעוררות לדבר עם הצדיק, שידבר עם הצדיק, יש לו התעוררות לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ידבר עם הקדוש ברוך הוא, כי באמת הכל אחד, כי גם אם אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נוסעים לרבנו, אנחנו נמצאים על הציון, זה מתוך התקשרות, אז ממילא זה כבר נעשה, כל התיקונים האלה. ובאמת, אם אנחנו מדברים על הנקודה הזאת, לחזק את זה, אז ידוע שחזל אומרים, צדיקים במיטתם קוראים חיים. אז צריך לדעת שזה כפשוטו שהצדיק נמצא על הציון. שבפרט שבאים ציבור גדול אל הצדיק, ודאי שהוא נמצא שם. יש ספר של אחד מתלמידי רבנו הארי, זה נקרא מעבר יבוק, ככה הספר נקרא. הוא כותב ככה לשון שלו, הוא אומר, ומי שיש לו עין זכה, כמובן צדיקים גדולים משהו מתכוון, יכול לראות את הצדיק עומד על הציון שלו, משבח ומעלל את הקדוש ברוך הוא. ככה כתוב בספר מעבר יבוק, ויש הרבה סיפורים שידוע שהצדיקים התגלו על הציון שלהם. זה מי שיש לו את הזכות יכול לראות את הצדיק. לא רק זה, רק נוסיף לזה עוד נקודה. לפני כמה שנים ניגש אליי באומן אברך ליטאי, והוא אמר לי ככה, הוא קצת רצה לעקוץ אותי. אז הוא אמר, הוא בא פעם ראשונה לאומן, הוא אמר, אני שומע פה באומן שחסידות ברסלב אומרת שאיפה שיש את הקיבוץ, אז רבנו בא ומתפלל איתנו בקיבוץ. אמרתי לו, נכון, צודק, יש כזה דיבור מרבי נתן. רבי נתן פעם אמר, לא רבי נתן, סליחה, תלמיד אחר של רבנו, רבי יודל, הוא היה גם אחד מגדולי תלמידי רבנו, שנתיים אחרי שרבנו נפטר, הוא אמר, יש פה שתיים שלא זכאים לזה, אבל אולי השתיים האלה הייתי מראה לכם איך רבנו נמצא איתנו. צריך לדעת כפשוטו, כי הצדיק נמצא איתנו. אז הוא עקץ אותי, אמר לי, אז אם רבנו ירצה לתקוע בשופר, אז מה יהיה, אנחנו נצא ידי חובה תקיעת שופר? אמר לי את זה בהקיצה. והכוונה, הרי כתוב במתים חופשי.
האדם, צדיקים, כל נשמות ישראל, ברגע שעוזבים את העולם, פטורים מן המצוות. מי שפטור מן המצוות, לא יכול להוציא ידי חובה. אדם, למשל, שהוא קטן, שהוא פטור ממצוות, הוא לא יכול להוציא מבוגר ידי חובת מצווה. קטן לא יכול לעשות לנו קידוש ולהוציא אותנו ידי חובה. לא יכול לתקוע בשופר ולהוציא אותנו ידי חובה. מדוע? מכיוון שהוא פטור במצוות. רק מי שחייב במצוות, יכול להוציא את השני ידי חובת מצוות. אז הוא אמר לי, אז מה אם ירבנו, אם הוא מתפלל איתנו, אולי הוא יעלה לתקוע בשופר, אז איך נצא ידי חובת תקיעת שופר? עקץ אותי. אז אמרתי לו, שעם כל הכבוד לזה שהוא תלמיד חכם מאוד חשוב, אבל למעשה, כתוב בגמרא במסכת כתובות, בדף קוף ג', הגמרא שם מספרת שרבי יהודה הנשיא, נקרא רבנו הקדוש, הגמרא קוראת לו, הוא כתב את המשניות. אז לפני פטירתו, רבי יהודה הנשיא, הוא ציווה בצבא שלו. הוא ציווה להכין כל ערב שבת את השולחן שלו, את המיטה ואת המנורה. את השולחן, את המיטה, את השולחן, כיסא והמנורה שלו. הוא ציווה להכין את זה כל ערב שבת. מספר את הגמרא שקרוב ל-20 שנה, כל ערב שבת, הוא היה בא הביתה. היה יושב עם בני משפחתו. היה אדרבה, היה מראה להם חידושי תורה, מה הם למדו בישיבה של למעלה. כך מספר את הגמרא. אז אתם יודעים, יהודים תמיד מדקדקים בהלכה. שואל אחד מגדולי הפוסקים, השם שלו זה רב עקיבא איגר, יש לו הערות, זה נקרא גיליון הש"ס, יש לו הערות על הגמרא. אז הוא שואל שמה, אומר, זה שרבי יהודה הנשיא בא, אין לי בעיה עם זה. הוא רוצה לבוא, זה צדיק, צדיקים אם אתם קוראים חיים, הוא יכול לבוא. אבל הוא אומר, משהו אחר מטריד אותי פה. ככה אומר רב עקיבא איגר, אני לא מבין דבר אחר. איך הוא הוציא את בני ביתו ידי חובת קידוש? הרי במתים חופשי, איך הוציא אותם ידי חובת קידוש? אז רב עקיבא איגר טוען, בעצם, הוא אומר, לא יכול להיות שרבי יהודה הנשיא בא הביתה, והבן שלו יעשה קידוש, זה לא כבוד האבא. אז ודאי שהוא עשה קידוש. אז הוא אומר, ודאי שהוא עשה קידוש. אז הוא שואל, איך הוא הוציא אותם ידי חובה? אז הוא אומר רב עקיבא איגר, מה שכתוב צדיקים במיטתם קוראים חיים, זה גם לעניין הזה שהם יכולים להוציא אותנו ידי חובה. ככה הוא כותב רב עקיבא איגר. והצדיק בא, אז אל תחששו, אם הוא יקרא בתורה, יש לי הרציבור, יתקע בשופר, אין שום בעיה. אנחנו סומכים, ברסלב סומכים על שיטת רב עקיבא איגר. רבנו יכול להוציא אותנו ידי חובה. אמרתי לו, אותו תלמיד חכם, אמרתי לו, אנחנו בברסלב פוסקים הלכה כמו רב עקיבא איגר. אבל באמת, אני אגיד לכם, באמת זה לא רק הרב, הוא כותב את זה, אבל כל הפוסקים מסכימים איתו. אז לכן כולנו יכולים להיות רגועים, אם במקרה נראה שרבנו בא ותוקע בשופר, או שליח ציבור, הוא הוציא אותנו ידי חובה. לא לדאוג מזה בראש השנה. אז לכן הכוח של הצדיק, הכוח של הצדיק הוא כוח גדול, שכפשוטו הוא נקרא חי, והוא שומע ועושה תיקונים נפלאים ועצומים מאוד. לא רק זה, שרבנו אריה הקדוש כותב, בספר שנקרא שער רוח הקודש, הוא כותב, הוא אומר את היסוד הזה, שכשאדם חטא, הוא כותב על חטא אחד או שתיים, ובדור שלנו בדרך כלל יש קצת יותר מאחד או שתיים. זה לא בדיוק הסתכם, לא נסגר באחד או שתיים. אז אומר רבנו אריה הקדוש, אדם כבר לא יכול לחזור בתשובה. למה? כי בכל חטא מתגבר אצל האדם יצר רע כל כך גדול, אז אם לפני החטא אנחנו לא הצלחנו להתמודד עם היצר הרע, קל וחומר, כל שכן, שאחרי החטא לא נוכל להתמודד. אומר רבנו אריה הקדוש, אז מה נעשה? אז אם אדם חטא, לא יכול לחזור בתשובה. אבל ראו שזה לא כך. אז הוא אומר ככה, אז רבנו ארי אומר, אדם לא יכול לחזור בתשובה, אבל אדם יכול לרצות לחזור בתשובה. וברגע שבשמיים רואים שאדם רוצה לחזור בתשובה, מסייעים לו. איך מסייעים לו? אומר כך, אומר רבנו ארי הקדוש, או שולחים לו מלאך. מלאך זה דבר רוחני, אנחנו לא רואים מלאכים, אבל מלאכים מסייעים לנו. פתאום אדם מקבל כוחות מעל עצמו. או שנתנים אור וכוח מיוחד לנשמה שלו, של האדם עצמו, שתסייע לו. הוא אומר רבנו אריה הקדוש, ויותר גדול מהכל זה נשמה של צדיק שמסייעת לו. הוא אומר, הכוח הגדול ביותר שלנו, להתעורר, לחזור בתשובה, לקבל כוחות נפשיים ורוחניים, זה על ידי כוח הצדיקים. ככה הוא כותב בשער רוח הקודש. אז מכל זה, תמיד אנחנו צריכים לזכור, וזה באמת היה בכל הדורות, ובפרט בדור שלנו, בפרט בדור שלנו, וברוך השם, גם רואים את הדבר הזה, איך שזה היום זה מתגלה ומתפשט,
זה, הכוח של הצדיק זה כוח גדול מאוד. זה, הוא יכול להעלות אותנו ממקומות מאוד לא פשוטים, ממצבים מאוד לא פשוטים שאנחנו נמצאים שם, רואים שההתקשרות עם הצדיק זה דבר שהולך עם האדם, ולא שמים לב לזה, כי זה הכל בהסתרה, אנחנו לא שמים לב לזה. אבל אם אדם מתבונן, הוא יראה פתאום איזה שינויים גדולים קורים לו בחיים, אבל צריך להתבונן בזה. אדם יתבונן איך הייתי לפני שנה, איך הייתי לפני שנתיים, פתאום אדם יראה, זה בן אדם חדש שהגיע לפה. אנחנו צריכים לדעת, יש לנו כלל וחוק, כל הרפואות וכל הישועות יכולים להימשך לנו מהקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה, שהכל זה יהיה על ידי נשמות הצדיקים שמסעים לנו. וברוך השם, היום אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים איך שהדבר הזה הולך ומתחזק ומתגלה בכלל עם ישראל. ככל שמתקרבת הגאולה, יותר רואים את הדבר הזה בגילוי. פעם זה היה יותר בהסתרה, היום זה יותר בגילוי, הדבר הזה. נתחיל היום ללמוד תורה חדשה, גמרנו תורה ד', נמשיך, נעבור לתורה A, בליקוטי מוהר"ן, ורבנו, התורה נקראת בחצצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך. רבנו מתחיל את התורה ואומר, כי צריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. נמצא, כשהעולם נברא בשבילי, צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, ולמלות חסרון העולם, ולהתפלל בעבורם. ועניין התפילה הן בשתי פנים. היינו קודם גזר דין, מתפללים כסדר התפילה. ואין צריך להלביש התפילה. הרע לאחר גזר דין, צריך להלביש את התפילה, כדי שלא יבינו המלאכים העומדים לשמאל ולא יקטרגו. כמו שכתוב, בגזירת עירין פתגמים. היינו לאחר גזר דין. ואזי הצדיקים מלבישים שאלתם במאמר. זה למעשה הפסקה הראשונה, זה התחלת התורה. הנקודה הראשונה שרבנו אומר, כי כל אדם צריך לומר, כל העולם כולו לא נברא אלא בשבילי. מה המקור? מה המקור של רבנו שהוא אמר את הדבר הזה? כל העולם לא נברא בשבילי. למעשה, זה גמרא. כתוב את זה, זה כתוב בגמרא. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, שם הגמרא אומרת, כל אדם צריך לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. ולכן, אומר רבנו, מכיוון שכל העולם לא נברא בשביל כל אחד מאיתנו באופן פרטי, תראה נראה מה הכוונת הדברים, אז רבנו אומר, לכן צריך לעשות שתי דברים. לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, אתה אחראי על העולם עכשיו. אם כל העולם לא נברא אלא בשבילך, אז ממילא יש לך אחריות. זה מטיל אחריות עלינו. אז צריך לראות ולעיין ולתקן, לעיין בתיקון העולם, ולראות איך למלות חסרון העולם, זה דבר אחד. דבר שני זה להתפלל עבור העולם. עכשיו, יש פה כמה נקודות שצריך קצת להתבונן בהן. דבר ראשון, הגמרא, הבן מביא את הגמרא שאומרת, כל אדם צריך להגיד, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. זה לכאורה, איך זה יכול להיות? אם אנחנו עשינו איזה מכשיר מיוחד, או איזה מוצר מיוסוים בשביל פלוני, רק הוא יכול להגיד שהמוצר הזה בשבילו. איך מישהו אחר יכול להגיד שהמוצר הזה בשבילו? אנחנו חשבנו, קיוונו, יעדנו את המכשיר הזה בשביל פלוני. אז מישהו אחר לא יכול להגיד שהמכשיר הזה בשבילו. אבל הגמרא אומרת, כל אדם צריך להגיד, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. צריך להחליט. בשבילי, בשבילו, בשביל רובן, שמעון, של מי נברא כל העולם? מסבירים המפרשים נקודה מאוד עמוקה, שמסתתרת פה. הבריאת העולם, כמובן, זה לא חוכמה אנושית, זה החוכמה האלוקית. לכן החוכמה האלוקית היא כמובן שונה לגמרי במהותה מהחוכמה האנושית. ודאי שאין להשוות בין חוכמת הקדוש ברוך הוא, בפרט בעניין בריאת העולם, לבין החוכמה של האדם. כשאדם עושה דבר מסוים, כל העשייה שלו מוגבלת. מה שהוא עושה, למי שהוא עושה, למה הוא מייעד את זה וכן הלאה. אבל החוכמה האלוקית היא אחרת. המסבירים, נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה, שבעצם כל העולם כולו, נועד עבור כל אחד ואחד. זאת אומרת, אם יש בן אדם שמו ראובן, וראובן עכשיו, פגש אנשים מסוימים, נתקל בדיברו איתו, עבר חוויות מסוימות, שמע דברים שקורים, צריך לדעת, כל מה ששמעת, וכל מה שדיברו איתך, וכל מה שאתה רואה, הכל הכל, וכל מה שחווית כל ימי חייך, תדע לך, הכל זה רק בשבילך. ובאמת זה כך,
איך יכול להיות, עכשיו, זה גם בשביל שמעון, וגם בשביל יהודה, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה חוכמה אלוקית. באמת, באמת הנקודה היא, שכל מה שקרה לכל אחד מאיתנו, מהרגע שהתינוק יצא לאוויר העולם, ופעם הראשונה שהוא בכה, כי איך שבאים לפה בוכים, זה כלל גדול מאוד. תינוק בא לעולם, הוא בוכה. למה הוא בוכה? הוא רואה לנו הגיע. הוא רואה, הוא מתחיל לבכות. זה נקרא עמק הבכה. העולם הזה נקרא עוברי עמק הבכה. כולם בוכים בעולם הזה. אז צריך לדעת, מאותו רגע, למעשה, באמת זה אפילו עוד קודם מתחיל, אבל נתחיל אנחנו להסתכל מאותו רגע, כל מה שאדם עבר, כל הבריאה, זאת אומרת, אם היה לאדם גננת בגיל 3, ואם פעם אחד, והוא גדל בבית כזה, ועבר כאלה חוויות, הכל מתוכנן בעצם, בשביל תיקון הפרטי של האדם הזה. ולא רק זה, כתוב, בספרים הקדושים כתוב, שהכל זה שקול כחוט השערה. אם אדם עבר איזה צער בימי חייו, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא שוקל את הצער הזה, ויש בזה דיוק, בדיוק כחוט השערה. לא יותר ולא פחות. לא יותר, כי הקדוש ברוך הוא לא מצער בן אדם אם אין צורך, לכן זה לא יותר. לא פחות, כי אדם חייב את הצער הזה. כל צער שאדם עבר בימי חייו, וגם שמחה, גם מה שאדם קיבל, גם מה שאדם עלה, אדם ירד, כל מה שעבר עלינו, זה בדיוק כחוט השערה, בדיוק בשביל התיקון שלנו. בשביל מה שאדם צריך לעבור בעולם הזה, זה מדוד. לכן, אז זה מה שהגמרא אומרת, כל אדם צריך לומר, בשבילי נברא העולם, זה מאוד מדויק הדבר הזה. אין פרט אחד שאתה נתקלת בו, אם זה שמעת, אולי שמעת חדשות, אולי סיפרו לך שקרה משהו בקמבודיה, או שעכשיו ברחוב פגשת אנשים מסוימים, חווית חוויות מסוימות, הכל, זה מששת ימי בראשית מתוכנן ומדויק בדיוק בשבילך. עכשיו פה מתעוררת השאלה, מה התועלת בכל זה? מה התועלת? מלא, יש דברים טובים שקרו לנו, שעזרו לנו וסייעו לנו, אנחנו מבינים. אבל כמו שאמרנו קודם, העולם הזה זה נקרא עמק הבכה. עוברי בעמק הבכה, כולם בוכים פה בעולם הזה. אדם, בפרט בדור שלנו, מה שכל אחד ואחד עבר, זה, הרבנו אומר, שמשיח יגלה לבן אדם, כל מה שעבר עליו מיום שהוא נברא, זה כל יהודי בדור שלנו יכתוב ספר על עצמו, סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. איך בכלל החזקנו מעמד בכל זה, זה עוד יהיה, אנחנו נראה כמה ניסים יש בדבר הזה. אבל פה מתעוררת השאלה, אבל למה היינו צריכים לעבור צער? למה היינו צריכים לעבור ירידות רוחניות? למה היינו, כל אחד שואל, מה, אני הייתי צריך להיות איפה שהייתי? התשובה היא, כן. וזה מדויק בדיוק מה שהאדם היה צריך לעבור, בדיוק זה מדויק בשבילו. מדוע? מכיוון שאין הצער ואין הירידה הרוחנית, יש זמן ויש שלב שמתברר ומתגלה שבעצם זה היה לטובה גדולה מאוד. לפעמים הצער, זה שהצער מגדל אותנו, זה אנחנו עוד יכולים להבין ולראות את זה. אנחנו, משה רבנו אמר, עם קשה עורף. לפעמים, עד שלא נותנים לנו איזה שתי סתירות על הפנים, אנחנו לא מתעוררים. ישנים. קדוש ברוך הוא מנסה, מנער אותנו, לא מתעוררים. דוחף, לא מתעוררים. בסוף מקבלים שתי סתירות ומתעוררים. בדרך כלל זה ככה, בדרך כלל ככה זה הולך. אז זה אנחנו מבינים, זה הצער נועד בעצם בשביל לעורר אותנו. אבל ירידות רוחניות בשביל מה? למה אדם צריך ירידות רוחניות? ובאמת יש סוד מאוד גדול בזה, שגם בירידות הרוחניות שאדם עבר, כמובן ירידות רוחניות, קודם כל מרגע זה ואילך אין יותר ירידות רוחניות, זהו, עכשיו רק עולים. אנחנו רק מדברים על ההיסטוריה, מה שהיה, לא מה ש... מעכשיו זה רק עליות רוחניות. בעזרת השם. וגם אנחנו מדברים על ירידות רוחניות שהיו באונס, בחוסר דעת, או שהיה איזה כפייה דתית על האדם לירידות רוחניות, לא מתוך בחירה, כי אסור לבחור, אנחנו לא בוחרים בירידות רוחניות, אנחנו בוחרים בעליות רוחניות, אבל לפעמים מעבירים את האדם. ובאמת, גם זה, יש בזה טעם עמוק מאוד, גם זה, ברגע שאדם מתעורר להסתכל נכון על הדברים, גם זה סיבה לעלייה. מדוע? כי יש, ברוך השם, הנשמה היהודית, צריך לדעת, הצער הכי גדול של הנשמה היהודית זה שהיא רחוקה מהקדוש ברוך הוא. לפעמים, הקדוש ברוך הוא צריך להוריד בן אדם עוד יותר למטה, כדי להרחיק אותו עוד יותר, ואז יש שלב שאדם כבר לא יכול לסבול יותר את הריחוק.
הוא לא יכול לסבול יותר את הריחוק. ואז פתאום הירידה גורמת לאדם להתעורר בכאלה רצונות וכיסופים כל כך גדולים לקדוש ברוך הוא, שהרצונות והכיסופים האלה זה כמו, זה הרבה פעמים, ורואים את זה, זה כמו טיל בליסטי. זה האדם משתחרר מכדור הארץ מהרצונות. והרבה פעמים הרצונות מתעוררים דווקא מסיבת הריחוק. כי העולם הזה מפתה. העולם הזה יש בו פיתויים, מפתה אותנו. כל עוד הפיתויים הם קלים, קטנים, אנחנו, כמו שאומרים, קצת פוזלים החוצה, אז לא מרגישים עוד עדיין את התהום ואת הריחוק שקורה בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. אבל יש שלב, יש שלב שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה קצת לפזול החוצה, או אולי אתה צריך לפזול, נותן. לא רק זה, לפעמים לא רק נותן, לפעמים גם דוחף. דוחף. ואז יש זמן ומצב שנשמה יהודית לא יכולה לסבול יותר את הריחוק הזה. זה צריך לדעת, זה בעומק הנשמה שלנו, אנחנו לא יכולים לסבול את זה. למה אנחנו לא יכולים לסבול את זה? מכיוון שיהודי בפנימיות הנשמה שלו יודע, בפנימיות הנשמה שלו, שלנו, אנחנו יודעים שאין טוב אמיתי אלא הקדוש ברוך הוא. רק מה, העולם הזה מטעה, העולם הזה מבלבל. אז אנחנו מתבלבלים לפעמים. אבל באמת, בעומק הנשמה שלנו אנחנו יודעים. אז יש כזה בחינה, יש כזה דבר, שמרחיקים אותנו, שמרחיקים אותנו, למה מרחיקים אותנו? כדי שנתעורר בהתעוררות של צער, והצער הזה יגרום לכאלה רצונות, והרצונות האלה פתאום הופכים להיות בעצם, בלי שאנחנו יודעים, מנוע של טיל, זה מוציא אותנו מכדור הארץ. הטיל, אתם יודעים, כל הבעיה זה רק להוציא אותו מהאטמוספירה. ברגע שטיל יצא מהאטמוספירה, בחלל הוא כבר משייט. למה? אין כוח המשיכה. הארץ, האדמה, הדמיונות, מושכים אותנו. אז לפעמים צריך איזה מנוע שישחרר אותנו. ברגע שזה משחרר אותנו, אנחנו מגיעים לחלל. ברגע שאדם מגיע לחלל, שם הוא כבר משייט, כבר לא צריך את המנוע יותר. שם כבר האדם משוחרר. הוא משוחרר מכל האדמה, מכל הארץ, מכל הדמיונות של העולם הזה. כל הצדיקים רצו תמיד להגיע לחלל. זה כל העניין של פיתוח הטילים, הבליסטיים, שיוצאים מהאטמוספירה וחלליות, לא יודעים שהמקור שלו זה ביהדות. האסטרונאוטים הראשונים זה היו הצדיקים שרצו לברוח מכדור הארץ, רצו לברוח מהארציות, לברוח מכל התאוות והדמיונות של העולם הזה. בזכותם גילו את הזה, את החלליות. זה רק עניין של הצדיקים, כל החלליות זה עניין של צדיקים. אז הרצונות, בעקבות הריחוק, הרצונות נותנים כוח מאוד מאוד גדול לאדם להתעורר בתעוררות הפוכה, תעוררות הפוכה. על פי זה, בעזרת השם אולי נספיק היום לדבר קצת, על עניין של חורבן בית המקדש, הגלות, עכשיו אנחנו לפני השלושה שבועות. גם יש ספר של הרב שמשון פינקוס, זכר צדיק לברכה, הוא היה רב בנתיבות, הוא נהרג בתאונת דרכים, היה צדיק מאוד גדול, הוא שואל את זה בספר שלו, ורבי נתן שואל את זה גם בלקוטי הלכות. לכאורה הם שואלים קושייה גדולה, הם שואלים כך, היה בית מקדש, כשהיה בית מקדש, היה גילוי מאוד מאוד גדול של קדושה ואלוקות בעולם. הבית מקדש, זה מעשה, זה דרך, זה צינורות, שהקדוש ברוך הוא משרה ומגלה את השכינה בעולם. רק כתוב, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו. הבית מקדש הוא סיבה שהקדוש ברוך הוא שורה בתוכנו. כשהיה בית המקדש, היו רואים ניסים גלויים, זה היה דבר שהיה חלק מהחיים, חלק מהמציאות, זה היה לראות ניסים. הוא שואל, גם הרב פינקוס וגם רבי נתן שואלים כזאת שאלה. אם עם ישראל, בזמן בית המקדש, שהיה גילוי כזה גדול של אמונה, אלוקות, אור, היה בעולם, עם ישראל חטאו, והחטאים גרמו לסיבת החורבן. עם ישראל הפסיד את בית המקדש, יצא לגלות. מה קרה? ירדנו מאוד מאוד מבחינה רוחנית. שואלים את השאלה, שאלה מאוד עמוקה. אם בזמן הגילוי, בזמן בית המקדש, חטאנו, איך לא נחטא עכשיו שאנחנו יותר בהסתרה? הרי לכאורה, מה התיקון? איזה תיקון יש בגלות? לכאורה, לפי זה, הגלות רק תוסיף קלקול. הרי אם עם ישראל חטא בגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, חטאנו בסדנת חינם, שהיה בית המקדש, מה נאמר עכשיו? שאנחנו עוד יותר בהסתרה, עוד יותר בחושך. לכאורה זה קושייה באמת גדולה, קושייה מאוד עמוקה. אז הם אומרים, גם הרב פינקוס וגם רבי נתן, מסבירים את הנקודה הזאת, שיהודי, לפעמים יהודי דווקא נמצא בטוב, נמצא באור, נמצא בטוב,
ואז זה גורם לו, הוא מרגיש טוב, זה גורם לו קלות ראש, הוא לא שם לב, קצת פוזל הצידה, ורק מתחילים קצת לבזול, מגיעים כבר לכל העבירות. אבל הגלות גורמת לאדם הרגשה של ריחוק מאוד גדול מהקדוש ברוך הוא. ואז הגלות תביא אותנו למצב שבשלב מסוים לא נוכל לסבול יותר את הריחוק מהקדוש ברוך הוא. ואז מה נעשה? שיהודי מרגיש פתאום שהוא יותר מדי רחוק מהקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה יהודי עושה? יהודי זה חלק אלוקא ממעל, זה נשמה, הנשמה שלנו זה נשמה אינסופית. מה יהודי עושה? מאותו מקום שבו הוא נמצא, הוא מתחיל לרוץ בכל הכוח שלו אל הקדוש ברוך הוא. לא משנה, תן לי איזה מצווה, תן לי ללמוד תורה, תן לי תפילה, אני חייב את הקדוש ברוך הוא. ובכל הכוח רצים אל הקדוש ברוך הוא. לכן הגלות והריחוק זה סיבה שמביאה אותנו לגאולה. זה סיבה שמביאה אותנו לקרבת השם. זה עומק הדבר, למה אדם עבר בימי חייו צער וריחוק מהקדוש ברוך הוא. כי היום בדור שלנו, רובה דרובה, נולדו בעצם מאוד רחוקים מהאמת, מהאור של השם, מהתורה. זה רוב הדור. זה לא אחוז. תמיד היו כאלה שהיו רחוקים, אבל כמה? בעם ישראל תמיד היה אמונה, תמיד היה תורה, כל הדורות. אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, כל הדורות, כלל עם ישראל, היה חי חיי תורה וחיי אמונה. זה היה המציאות שלנו. רק בדור שלנו, 70-80 אחוז, לא עכשיו ברוך השם, עכשיו זה כבר מתהפך, אבל לפני 30-40 שנה, בין 75 ל-80 אחוז מעם ישראל, רחוקים לגמרי מתורה ומצוות. אבל שימו לב, עכשיו, היום אנחנו כבר יכולים לראות את החיובי שבדבר הזה. מה זה עשה? ברגע שבן אדם מתעורר דווקא מהמקום הרחוק, אז הוא הפך להיות, אם הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא כמו רבי שמעון בר יוחאי, צריך לנחם אותו, צריך לחזק אותו. אתה עוד לא רבי שמעון, אתה תהיה. עוד חודש, חודשיים, אתה כבר תהיה רבי שמעון בר יוחאי. היום הבעיה אצל הבעלי תשובה, ברוך השם שזה הבעיות שלנו, הבעיה אצל הבעל תשובה, למה הוא לא במדרגת רבי נחמן מברסלב חצי שנה אחרי שהוא חזר בתשובה? הוא ככה הבין. הוא הבין שהיהדות, התורה זה קורס אדמו"רים מזורז. רבנו זה קורס אדמו"רים מזורז. הנה אני כבר יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו רבי שמעון בר יוחאי. השאלה היא מאיפה בכלל התעורר הנקודה הזאת. הריחוק גרם לקירוב הזה. לרצונות האלה שבוערים באדם, כל כך בוערים באדם. אומר, יש ספר מאוד יסודי וחשוב בחסידות, פרי הארץ. אומר שם הדבר נפלא. אומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, תדע לך. שכל מה שעבר עליך, כל שנייה, כל חלקיק שנייה שעבר לך בחיים, מה שהרגשת, מה שחווית, מה שקרה לך, עלייה, ירידה, צער, שמחה, לא משנה, הצלחה, כישלון, הכל, הכל זה בהשגחה פרטית מדוגדקת עד כמה? אומר, עד כחוט השערה. אם אדם צריך, הקדוש ברוך הוא זה שיודע מה אנחנו צריכים לעבור בעולם הזה כדי שנוכל להתקרב אליו. וזה כל כך מדוגדק הדבר הזה, כבר מדויק, אומר כחוט השערה. יש גמרא במסכת תענית שמספרת על אחד מחכמי ישראל. קראו לו רבי אלעזר בן פדת. אלא אחרי הסיפור הזה הוא גם היה נקרא מרא דאתרא דארץ ישראל. היה אחד מגדולי החכמים בכל הדורות, רבי אלעזר בן פדת. מספרת הגמרא שהוא היה עני כל כך גדול, רבי אלעזר בן פדת, עד שיום אחד הוא הקיס דם. פעם זה היה שיטת רפואה. היו מוצאים דם, והם היו חכמים, הם היו יודעים איך שזה מנקה את הבן אדם. אז היה כזה שיטה של הקזת דם. ספרת הגמרא שיום אחד רבי אלעזר בן פדת הקיס דם. אחר מכן הוא הרגיש חולשה גדולה מאוד. לא היה לו, לרבי אלעזר בן פדת, מרוב העניות שלו, לא היה לו תפוח עץ אחד לאכול כדי לחזק את עצמו. מרוב חולשה, הוא היה כל כך עני, מרוב חולשה הוא התעלף. שעה שהוא התעלף, היה כזה צדיק גדול, הקדוש ברוך הוא התגלה לו, התגלה אליו, ואמר לו, רבי אלעזר, אם אתה רוצה, אמר לו ככה, אם אתה רוצה, אני אחריב את כל העולם, אני אברא אותך, את כל העולם מחדש, אולי יהיה לך מזונות, אולי אתה תהיה, יהיה לך תפוח אצל לאכול. פה כולם שואלים שאלה. שואלים שאלה על הדבר הזה, תודה רבה. שואלים שאלה, מה רבי אלעזר בן פדת רצה? מה הוא רצה? הוא רצה מרצדסים, מה הוא רצה? טיולים עם מטוס פרטי? הוא רצה תפוח עץ. בסך הכל הוא רצה תפוח עץ, אחרי הכזה דב. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? אתה רוצה, אני אחריב את כל העולם, אני אברא אותו שוב פעם, ואולי יהיה לך תפוח עץ לאכול. זה הרי הדבר הכי תמוע בעולם.
תן לו תפוח עץ, מישהו צריך להחריב את העולם בשביל תפוח עץ, לתת לרבי אלעזר בן פדיה תפוח עץ, צריך להחריב את כל העולם, זו קושייה גדולה מאוד. אומר, בספר פרי הארץ, הוא כותב על זה, אומר פרי הארץ כך, אומר, הקדוש ברוך הוא יודע, שרבי אלעזר בן פדיה היה נשמה כל כך גבוהה, והוא היה חייב לעבור את הצער של העניות, בדיוק בדיוק בדקדוק הזה, שלא יהיה לו תפוח עץ אפילו לאכול. שיהיה זמן שאפילו תפוח עץ לא יהיה לו לאכול. ואם הוא ייתן לו תפוח עץ, אם הוא ייתן לו תפוח עץ, זה יפגום במהלך של התיקון שלו. לכן היה חייב, לכן אמר לו ככה, אתה רוצה, אני אחריב את כל העולם, נברא את הכל מחדש, תיקונים חדשים, נשמות חדשות, אולי יהיה לך תפוחי עץ לאכול, בסדר החדש. אז הפרי הארץ מסביר, שמהמעשה הזה אנחנו לומדים, עד כמה כל דבר ודבר שעובר על האדם, מדויק ומדוגדק כחוט השערה. ושם הוא כותב, הוא אומר, ואין הקדוש ברוך הוא נותן צער לאדם יותר ממה שהוא צריך בשביל התיקון שלו. כי חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לצער אותנו. אבל מה שחייבים לעבור, חייבים לעבור. אז זה מדויק גם להפחיד בזה וגם להוסיף על זה. אז ברגע שאנחנו יודעים את זה, ואנחנו מבינים שכל זה לטובתנו, לטובתנו הנצחית הדבר הזה, דבר ראשון, יש בזה באמת רפואה גדולה מאוד. צריך לדעת, רפואה גדולה מאוד. למה יש בזה רפואה גדולה מאוד בדבר הזה? אחד הדברים שאדם, שכולנו מאוד נושאים בתוכנו, ומצטערים וסובלים, זה בעצם איזושהי קושייה פנימית שיש בלב של כל אחד מאיתנו. יש יותר, יש פחות, אבל לכל אחד יש את הקושייה הזאת. מה זה הקושייה? למה זה קרה לי כל זה? למה הייתי צריך לעבור את מה שעברתי? אם זה בן אדם סבל אולי, לפעמים האבא היה לא בסדר, האמא לא בסדר, לפעמים שניהם היו בסדר, לא בסדר, לפעמים שניהם היו בסדר, אז האח היה בעייתי, אם האח היה בסדר, השכנים, לא משנה. כל אחד עבר מה שהוא היה צריך לעבור בימי חייו. האדם גדל בעצם עם תחושה של מרירות. למה זה קרה לי? למה הייתי צריך לעבור בעצם את כל הדבר הזה? היום, מי שיודע, בתחום הנפש של הבעיות הנפשיות, זה עיקר הבעיה הנפשית של כמעט כל הדור. באיזשהו מקום, כל אחד סוחב איתו מטען בפנים, והוא שואל, למה זה היה צריך לקרות לי הדבר הזה? ובאמת, שאלה גדולה מאוד. אבל אם אנחנו מבינים מה שרבנו מביא בשם הגמרא, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. כל מה שעברת, זה הכל בהשגחה פרטית הכי מדויקת בעולם, כדי שאתה תבוא לתיקון הנצחי שלך. זה לטובתך, זה הרפואות שלך. ורבנו אומר, ודרכם של הרפואות להיות מרות. יש רפואות שהן מרות. לפעמים אנחנו עוברים מרירות במציאות שלנו. ברגע שאנחנו מבינים את זה, ואדם מבין בעצם, הרי הכל היה לטובתי. ועד רבה, תראה איפה אתה נמצא עכשיו, מאוד מאוד יכול להיות, שאם לא היית עובר את מה שאתה עברת, לא היית עכשיו במקום הזה. לא הייתה. ואם אנחנו מתבונים יותר בעומק, אדם יראה כמה בעצם דעת הוא קיבל, כמה בגרות הוא קיבל, כמה כלים הוא קיבל להסתכל על החיים שלו הפרטיים, של האחרים, ממקום אחר לגמרי. כתוצאה ממה? דווקא בגלל כל הצער שהוא עבר. דווקא הניסיונות שהוא עבר. זה הביא אותו למקום אחר לגמרי. פעם אמר לי, הרב שלום ארוש אמר לי פעם, לא זכיתי למה שזכיתי בגלל הגלידות שאכלתי בחיים שלי. בגלל המרירות שאכלתי בחיים שלי, כך הוא אמר. אז זה מה שרבנו אומר, שאנחנו צריכים לדעת את הנקודה הזאת, שבכל זה היה בהשגחה פרטית, כל המאורעות, והכל בעצם, הכל זה לטובתנו. גם אם עדיין אנחנו לא רואים היום למה זה לטובתנו, אבל קודם כל צריך להאמין בזה. ולאט לאט עם הזמן גם יתברר לנו, למה זה היה לטובתנו. אם זה הירידה, אם זה הצער וכן הלאה. אז זה מה שרבנו אומר. אומר רבנו, ואם כל זה נברא בשביל כל אחד מאיתנו באופן פרטי, מיד, מה זה גורם? אחריות. תשמע, זה כל זה בשבילך. תהיה אחראי על הדבר הזה. לכן אומר רבנו, לכן צריך האדם לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, ולמלות חסרון העולם, ולהתפלל עבורם. אז רבנו אומר פה שני דברים. אחד זה לראות ולהתבונן. בתיקון העולם, איך אפשר לעסוק בתיקון העולם, דבר שני, רבנו אומר, להתפלל על העולם. מה זה שתי הנקודות האלה? מה רבנו מתכוון בשתי הנקודות האלה? וזה יסוד מאוד מאוד גדול.
דבר ראשון זה, שאנחנו מתבננים בחסרון העולם, ולראות מה אנחנו יכולים לתקן בזה, מה הכוונה? מה רבנו מתכוון שצריך להתבונן בחסרון העולם ולראות מה אנחנו יכולים לתקן? מסביר, רבנו כותב את זה בכמה מקומות, ורבי נתן מקשר את זה לתורה הזאת שלנו. חסרון העולם, היסוד של חסרון העולם, נכון שיש באמת הרבה חסרונות בעולם. יש הרבה חסרונות בעולם. אבל יש חסרון אחד, הוא היסודי, ולמעשה מהחסרון הזה נובעים כל החסרונות שיש בעולם. ומה החסרון היסודי? מה חסר בעולם? דעת. דעת. חסר דעת. מה זאת אומרת? אבל יש הרבה חכמים, בפרט בעם ישראל. אתם יודעים, אין יהודי לא חכם. זה כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה. יהודי, ברוך השם. יהודי זה נברא חכם, צריך לדעת. זה נשמה חכמה. ככה השם ברא אותנו, ברוך השם. נתן לנו כלים. אז מה הכוונה חסרון דעת? דעת, דעת אמיתית, זה דבר אחד. כמו שכתוב בספר דברים, וידעת היום, והשיבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוקים. זה נקרא דעת. שאדם יודע שהשם הוא האלוקים, זה נקרא הדעת, ואת זה צריך למלות. עכשיו קצת נסביר מה הכוונה, מה בעצם, מה זה נקרא לדעת, כי השם הוא האלוקים. מה הכוונה, מה צריך לדעת בזה? חז"ל אומרים שהעולם, יש שתי עולמות בכללות, יש שתי עולמות, חז"ל אומרים. בלשון ארמית זה אלמא דשיקרא, אלמא דקשוט. בלשון שלנו, אלמא דשיקרא, כפשוטו, עולם השקר. באלמא דקשוט, עולם האמת. זאת אומרת, כל החיים שלנו בעצם מורכבים מעולם השקר ומעולם האמת. מה הכוונה עולם השקר ועולם האמת? איפה זה נמצא עולם השקר ועולם האמת? כל עולם השקר ועולם האמת, אתם יודעים איפה זה נמצא? פה. הכל זה בתוכנו. זה, בתוכנו יש עולם שקר, בתוכנו יש עולם אמת. הכוונה, עומק דברי חז"ל זה, איך אדם מסתכל על המציאות. יש אפשרות להסתכל על המציאות מרבט שנקרא אלמא דשיקרא. יש אפשרות להסתכל על המציאות ממקום שנקרא עולם האמת. אלמא דקשוט, עולם האמת. מה הכוונה? מה כוונת הדברים? אנחנו יכולים להסתכל על העולם. מי שרוצה לראות דוגמה איך מסתכלים על העולם מצד עולם השקר, שישמע פעם אחת מהדורת חדשות. זה עכשיו, לא חובה לשמוע מהדורת חדשות. רק אם קורה, אז תקשיב איך הם מסתכלים. יש כוחות, יש טבע, יש מציאות, יש מחשבים, יש עשירים, יש מנהיגים, יש תקיפות, יש צבאות, הכל, כל היום מדברים על זה. כל הזמן מנתחים את זה, מנתחים את זה, מנתחים את זה. אומרים חז"ל, כל החוכמה הזאת, איך שמסתכלים על החיים, על העולם, על המציאות, מאיפה זה בא? זה אלמא דשיקרא. כל מה שהם אומרים, זה אלמא דשיקרא. אם הם אומרים מחר שירד גשם וירד גשם, זה גם כן בא מאלמא דשיקרא. למה? אמור שירד גשם וירד גשם, למה זה נקרא אלמא דשיקרא? מכיוון שביסוד, דרך אגב, צריך לציין, אנחנו לא מדברים נגדם, אנחנו מדברים באדם שיזכו להתקלל באלמא דקשוט, אנחנו לא באים בטענות, פשוט מציינים את המקום שבו נמצאים, שזה זה עולם השקר. כי ברגע שאדם מפעיל את כוחות המחשבה שלו, את החוכמות שלו, את הכישרונות שלו, להסתכל בעולם ולא רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא יסתכל זה אלמא דשיקרא. ברגע שאדם לא מבין שבעצם יש מלך, והמלך לא יושב בשמיים ומתעלה מהארץ, אלא יש השגחה פרטית על כל תנועה ותנועה, ועל כל מאורה ומאורה. ברגע שאדם לא יודע את זה, או מתעלה מזה, זה נקרא אלמא דשיקרא. זאת אומרת, מדברים, טראמפ אומר ככה, זה אומר ככה, וזה נלחם פה, וזה שולח טילים, וזה ככה, הכל טוב ויפה. אבל אם אתה לא מבין, ואתה לא מתבונן, שכל זה בהשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, כל הראייה, זה נקרא ראייה של אלמא דשיקרא. מה זה אלמא דקשוט? מה זה עולם האמת? שאדם לומד איך להתבונן בצורה נכונה, שזה התורה והצדיקים מלמדים אותנו, את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. וזה נקרא דעת אמיתית. לכן, הנהגת העולם, בלי הסתכלות של השגחה, זה ככה זה נקרא בספרי המקובלים, שם אלוקים, הטבע. האלוקים זה גימטריה, הטבע. זה נקרא הנהגת העולם שלא רואים את החיבור עם המלכות, עם ההשגחה של השם. השם, שאנחנו אומרים, י' כ' ו' כ', השם, זה ההשגחה הפרטית.
מה זה הדעת האמיתית? וידעת היום, והשיבות אל לבבך, שמה? כי השם הוא האלוקים. שכל הטבע זה השגחה פרטית. למעשה, כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לתקן את הדעת. בתיקון הדעת זה נקרא לדעת ולהשיב אל הלב, כי השם האלוקים. לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של החיים, בתוך המציאות של החיים שלנו. זה מה שרבנו אומר, לתקן את העולם זה לגלות את הדעת האמיתית. מכיוון שכל חורבן העולם זה נובע מהפירוד, עושים פירוד. הקדוש ברוך הוא, אתה תשב בשמיים, אל תתערב לנו מה שקורה בארץ, השמיים לשם והארץ נתן לבני אדם. אם מכוונים באמת לעשות פירוד בזה, שיש אנשים והיו דורות ויש פעולות לעשות את הפירוד הזה, אבל כל העבודה שלנו זה בדיוק הפוך, לגלות את ההשגחה הפרטית בתוך העולם. אברהם אבינו נקרא ראש המאמינים, הדור שלו זה נקרא הדור ההפלגה, אז היה המלך הגדול נמרוד, נמרוד על שם המהות שלו, זה מרד בשם, לכן הוא נקרא נמרוד. כל העניין של דור ההפלגה ומגדל בבל וכל הדור הזה, היה להם עבודה זרה, היה להם חוכמות, היה להם פילוסופיה. מה היה המטרה שלהם? מה הייתה המטרה שלהם? להפריד את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא מהעולם הזה. כל העניין של מגדל בבל, זה היה בעצם להגיד לקדוש ברוך הוא, אל תתערב במה שקורה פה. אברהם אבינו, במציאות הזאת, היה צריך להילחם, והיו לו מלחמות עצומות ונוראיות. אנחנו לא יודעים עד כמה, איזה מלחמות עצומות היה לאברהם אבינו, למסור את הנפש ולגלות כל ההסתרת פנים, וכל הטענות שלכם, הכל דמיון ושקר, כי אין כזה דבר. כי הקדוש ברוך הוא כן משגיח בהשגחה פרטית על העולם. לכן הוא נקרא ראש המאמינים, כי הוא נלחם בהסתרה ובכפירה מאוד מאוד גדולה, לגלות את הנקודה של ההשגחה הפרטית. אומר רבנו, כל תיקון העולם זה נקרא, וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. זה לגלות את הדעת בעולם. והדעת האמיתית זה לגלות את הקדוש ברוך הוא, לגלות את ההשגחה הפרטית בעולם. אז זה מה שרבנו אומר, וכל אדם צריך לראות ולעיין ולהתבונן, איך אני זוכה לעסוק בתיקון העולם, איך אני זוכה לגלות את השם בעולם. אבל פה מתעוררת השאלה. הרבה פעמים אדם אומר, אני במצב, מה אני יכול לעשות בעולם? איך אני יכול לעשות את זה בעולם? איך אני יכול לגלות את הדבר הזה בעולם? הלוואי שאני אגלה את זה לעצמי. מה רוצים ממני? כי הרבה אומר, איך לתקן את העולם? אדם אומר, מה, אני חי בדל אדמות שלי, אני הולך לעבודה, איך אני יכול לתקן את העולם? הכוונה היא, תתקן את עצמך. ברגע שאדם מתקן את עצמו, ממילא נמשך התיקון מאוד גדול על העולם. זה הנקודה הראשונה שרבנו מתכוון. לכן שרבנו אומר, תתקן את העולם, תתקן את העולם הפנימי שלך. ובאמת, כשאדם זוכה לתקן את עצמו בנקודה הזאת, הכוונה שיהיה לו דעת אמיתית, משמיים כבר יסובבו סיבות, או בנגלה או בנסתר, שהוא כבר באמת יתקן את העולם גם מחוץ לו. אבל קודם כל, האדם צריך לתקן את עצמו. זה הנקודה הראשונה, הנקודה אחת. מה זה נקרא לתקן את עצמנו? לכאורה, אם אנחנו מקבלים את זה, זה האמת, בואו נעשה שלושה קורס מזורז, שלושה ימים, נביא 10 רבנים שיודעים להסביר את זה מאוד יפה, אחד בפשט, אחד ברמז, אחד בדרש, אחד בסוד, כל אחד יסביר בעניין שלו, שלושה ימים, זהו, אנחנו יודעים את כל היסודות. זהו, אז אנחנו מתוקנים, זהו, מעכשיו הכל בסדר, שלושה ימים כבר תיקנו את הכל. לכאורה. אמר רבנו שאומר, תיקון הדעת, שימו לב מה אומר הפסוק. וידעת היום, והשיבות אל לבבך, כי השם האלוקים. לדעת את האמת, זה הכי הרבה לוקח שלושה ימים. אם אנחנו עושים את זה, בשלושה ימים אדם יודע כבר את כל האמת. אחר כך צריך 80 שנה לקיים והשיבות אל לבבך. הנקודה של תיקון העולם זה לא רק שאדם ידע את זה בשכלו, אלא שאדם יחיה את זה גם בלב. שאדם ירגיש את זה גם בלב, שזה ימלא את הלב שלנו, וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם האלוקים. עכשיו, מה הכוונה? מה זה השבה אל הלב? הנה, אני יודע את זה. מה יש לי להשיב את זה ללב? יש מצבים, אנחנו, לא תמיד המוח מחובר עם השכל. צריך לדעת, זה פירוד, יש פירוד. היה, ברגע שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, נעשה פירוד בין המוח והלב. לפעמים אדם יודע הרבה הרבה דברים,
והלב בכלל לא מסכים איתו עם הדברים האלה. יש כזה דבר, אני לא יודע אם נתקלתם בזה, אבל יש כזה דבר, שאפילו שאדם יודע הרבה דברים, הלב לא מסכים עם מה שהוא יודע. דוגמה לדבר, נלמד מה זה תפילת 18. תפילת 18, אדם עומד בעולם האצילות. זה אין עוד מלבדו. זה כתוב שם בזוהר הקדוש, אין פירוט בעולם האצילות. אתה מופשט לגמרי, אתה בכלל לא בעולם הזה בתפילת 18. עכשיו אתה, דרך אגב, עולם האצילות יותר גבוה מכיסא הכבוד. זה דבקות באין סוף ממש בתפילת 18. ועכשיו, שעה וחצי נלמד את זה, נדע את כל היסודות של עולם האצילות, נבין תפילת 18, עלינו לעולם האצילות. אחרי השיעור הזה, של שעה וחצי, בתפילת 18 בעולם האצילות, בדיוק הגיע הזמן מנחה, נלך להתפלל מנחה. נעמוד, נתפלל מנחה, נגיד השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, מיד אחרי זה, איפה אנחנו נמצאים? בעולם, בעודו אנחנו נמצאים, לא בעולם האצילות. פתאום אדם מסדר את כל החשבונות של הבנק שלו, יש לו מחלוקות עם מישהו, פתאום הוא נזכר. איזשהו אמר מגן אברהם, הוא נזכר שמישהו הרגיז אותו. הוא סוגר איתו חשבונות תוך כדי התפילה. ודרך אגב, זה לא מפריע גם להתקדם בתפילה. זה, מישהו שאל אותי שאלה. הוא אומר, תראה, אני זוכר שאמרתי מגן אברהם, ולאחר מכן התעוררתי בשומע התפילה. הוא אומר, תגיד, התפללתי? מי מגן אברהם ואת שומע התפילה התפללתי? אמרתי לו, אני אגיד לך, חזקה שקד, לא מתוך ידיעה, יש פה חזקה. הוא אומר לי, מה הכוונה? תראה, עלית על הרכבת של תפילת 18, מצאו אותך בתחנה הראשונה של מגן אברהם, אחר מכן מצאו אותך בתחנה העשירית של שומע התפילה. מסתובב, עברת את התחנות בדרך. זה סברה, זה לא שיש ידיעה ברורה. אם אנחנו יודעים שאדם נמצא כזה מקום גבוה, מופשט מכל העולמות, מכל המציאות, איך זה יכול להיות שכל תפילת 18, בוא נגיד ככה, נהיה עדינים, רוב תפילת 18, אנחנו בכלל חושבים על דברים אחרים. איך זה יכול להיות הדבר הזה? זה גילוי המרחק בין המוח ללב. המוח יודע ויכול לכתוב ספר ומאמר, שבתפילת 18 אנחנו בעולם האצילות. הלכה למעשה, הלב נמצא בצד השני בכלל של הידיעה הזאת. ניקח עוד דוגמה על הדבר הזה. עוד נקודה אחת. באמת, כשאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו, הוא בא לכוחות כולם. אין שום כוח, אין שום מציאות. האריה זה כוח השם. הטילים זה כוח השם. החלליות, זה, הכל זה רק השם. אין שום כוח. מסכימים עם זה? כן, נלמד את זה קצת, נעיין בזה, נראה איך כל העולם זה, והכל זה הכל פעולה וכוח של השם. ואין עוד מלבדו. ואין מה לפחד מאף אחד, אין מה לחשוש משום דבר, אין עוד מלבדו. עכשיו היה יום, נעשה סמינר מרוכז בנושא שנקרא אין עוד מלבדו. ולא צריך לפחד משום דבר, כי זה הכל רק השם, ונלמד את כל היסודות האלה. אחרי הקורס, הלכנו, היה היום הזה, רצינו קצת לטייל בלילה, ושתיים בלילה הלכנו לטייל, הגענו בדיוק לאיזו סמטה חשוכה, שמשתי הצדדים היה קירות של 40 מטר שיש חלק. אי אפשר לטפס עליהם. אין מציאות לטפס על הקירות. שתי דוברמנים בדיוק יצאו מהחצר, מתחילים לרוץ אלינו. בוא נזכר. בוא נחשוב רגע, אנחנו עכשיו נחיה את עוד מלבדו, באותו רגע אדם יהיה בכזה פחד, שהקדוש ברוך הוא לא יעמיד אף אחד איתנו בניסיון, ששתי דוברמנים רצים אלינו בשתיים בלילה, למה אמרתי קירות שיש? כי אם זה היה 40 מטר, לא שיש, היינו מטפסים את 40 מטר האלה. מרוב פחד היינו קופצים 40 מטר, באוויר מרוב פחד. אז פה, שוב אנחנו שואלים את השאלה, איך זה יכול להיות? אתה יודע, הוא בעל הכוחות כולם, ואין עוד מלבדו. ואין שום דבר, אין שום כוח נפרד ממנו. זה הכל הוא. תדבר איתו, תצעק אליו, תבקש ממנו, אולי תגיד שמע ישראל, אולי תעשה תשובה. למה אנחנו משותקים מפחד? כל זה, זה המרחק בין המוח אל הלב. מהי העבודה שלנו בעולם הזה? זה מה שימו לב עכשיו, איך זה מדויק. וידעת היום, והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. לא רק לדעת את זה בשכל. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה השבה אל הלב. מה הסימנים? מה הסימנים של ההשבה ללב? איך האדם יודע אם הוא ישיב את זה ללב או לא ישיב את זה ללב? יש סימנים, כי אנחנו לא יודעים, אין לנו איזה משקפיים לראות את המצב של הלב. אלא אפשר לדעת את זה על ידי סימנים. הלב זה רגש. יש רגשות שהם מלמדים אותנו שאנחנו מנותקים. יש רגשות שהם מלמדים אותנו שאנחנו מחוברים.
על פי הרגשות שעוברים בתוכנו, אנחנו יכולים לדעת האם באמת זכינו לקיים, או עד כמה זכינו, כי זה כמובן זה דרגות, זה אחוזים, עד כמה זכינו לקיים וידעת היום בשבועות האלה בבך. מה הסימנים? נתחיל מהמידה טובה, מידה טובה מרובה. שאדם מרגיש אהבה, אהבה די קדושה, ושמחה ורצון לעשות חסד ולתת לזולת, סימן שיש חיבור בין המוח לבין הלב. זה האהבה, מה זה אהבה שבקדושה? אהבה שבקדושה זה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. זה השלוש האהבות שבקדושה. והשמחה והמנוחת הנפש, זה סימן שהלב באמת מחובר עם הקדוש ברוך הוא. ואז אתה מקיים וידעת היום ושיבות הלב בך. מה עומד כנגד זה? אמרנו, יש עולם שלם של רגשות שמגלים שהלב לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. מה הם הרגשות? יש שלוש אבות נזיקין. שלוש אבות נזיקין. שלוש אבות של כל הרגשות של הריחוק. ומה הם? פחד. ובשלב יותר מתקדם, כי ברוך השם מתקדמים בחיים. אז כשאדם מתקדם בנושא הפחד, למה הוא מגיע? פחד, חרדות. אז זה ענף אחד. השורש אחד. השורש השני זה כעס והקפדות. השורש השלישי זה עצבות וייאוש ומרה שחורה. זה לדעת, השלוש בחינות האלה, ומשם מסתעפים כבר כל הרגשות השליליים. השלוש בחינות האלה, שזה פחד וחרדות, כעס והקפדות, ייאוש ועצבות, עצבות וייאוש לפי הסדר. כי בהתחלה האדם עצוב, ואם הוא זוכה, הוא מגיע למדרגת הייאוש. זה נקרא, המדרגת הייאוש זה המדרגה הכי גבוהה בקליפה. זה המדרגה הכי גבוהה בקליפה. אבל יש מיד תיקון. באותו שנייה אפשר לעשות לזה תיקון. להפור את זה לכתר דקדושה, את הייאוש. אז השלוש בחינות האלה, זה גם לא ליפול מזה שיש לנו את זה בתוכנו עדיין, את הדברים האלה, כי יש לנו את הדברים האלה. אנחנו עדיין לא זכינו בשלמות, וידעת היום ושבועות על אהבך. אבל כשאנחנו עובדים, כמו שרבנו מלמד לנו בתורה הזאת, ובעצות, איך לקיים וידעת היום, והשבועות האלה בבך, כי השם האלוקים, אנחנו רוצים לדעת סימן, סימנים, עד כמה, או איפה אנחנו אוחזים, באיזה בחינה אנחנו אוחזים, נדע, זה הולך לפי הכלל, מה אנחנו מרגישים בלב. הלב מגלה לנו בעצם, עד כמה אנחנו מחוברים עם האמונה. מדוע? כי דרך האמונה היא, לתת לנו שלווה, מנוחת הנפש, שמחה, אהבה, רצון לתת, זה מציאות האמונה כשהיא מתפשטת בתוך הלב. אבל כשיש מסכים בין המוח לבין הלב, שהלב רחוק, מיד מתגלים בתוך הלב שלנו, נקרא שלוש אבות נזיקין. זה מה שאמרנו, הרגשות השליליים מתגלים. לכן, קודם כל האדם צריך לתקן, קודם כל האדם צריך לתקן את עצמו. מה שרבן אומר, לתקן, לעיין ולתקן בעולם, זה קודם כל שאדם יסתכל בתוכו, יבחן בתוכו, איך אני זוכה להאיר את האמונה, את הדת, את האמת בתוך הלב שלי. וזה התורה והצדיקים מלמדים אותנו. אבל קודם כל שנדע שזה היסוד הראשון של העבודה שלנו בעולם. זה נקרא תיקון העולם. ממילא, ככל שהאמונה והדעת האמיתית מתפשטת ומתגלית בלב האדם, צריכים לדעת, בין אם נדע את זה, בין אם לא נדע את זה, ממילא זה כבר גם מאיר לאחרים. זה ממילא מאיר לאחרים. באיזה אופן זה מאיר? לפעמים יש בפשט. אדם שהוא מלא באמונה, הוא מדבר עם מישהו, הוא מאיר לו את האמונה. למה? כי אנחנו לא מדברים רק בפה. צריך לדעת. זה לא להתבלבל, אנחנו לא מדברים רק בפה. כשאנחנו מדברים בפה, יש עוד בחינה שמדברת. מה זה? הלב. הלב שלנו מדבר עם הלב של השני. יש פה כמה רמות של השיחה. לכן חז"ל אומרים, כמים אל מים כך לב האדם אל רעהו. הרבה פעמים יכול להיות ששני אנשים יגידו בדיוק אותו דיבור, המילים, יהיו בדיוק אותם מילים ושני דברים שונים לגמרי. למה? איך בן אדם אומר את הדבר הזה? מאיזה נקודה בלב זה יוצא? הבחינה, הדבר הזה. לכן, ברגע שאנחנו זוכים להאיר את האמונה בתוך הלב שלנו, אז נדע שאנחנו מדברים, ממילא זה יאיר. לא נצטרך להתאמץ, זה ממילא יאיר, כי זה המציאות. לכן, אין דבריו, חז"ל אומרים, אין דבריו של אדם נשמעים, אלא אם כן יש לו יראת שמיים בתוך הלב שלו. שיש לו יראה בלב, ממילא זה כבר נשמע. זה דבר אחד.
אבל כתוב בספרים הקדושים שבאמת יש עוד בחינה, שאדם בכלל לא מדבר. אדם בכלל יכול להיות בחדר שלו, הוא לא נפגש עם אף אחד. הלב שלו מלא באמונה, זה כמו צינורות, זה שולח עכשיו ענפים, קרני אור, וממילא זה מאיר לאחרים. ולא יודעים את זה, לעתיד לבוא אנחנו נראה שיכול להיות שהיו כמה יהודים שישבו בחדר שלהם והתפללו שמה, למדו שמה, אבל היה להם אמונה באמת בתוך הלב, והם היו כל יום עושים סמינר לאלף אנשים, מחזירים אלף אנשים בתשובה. איך? הם לא דיברו עם אלף אנשים, ההערה, האור של האמונה אצלהם בלב יצא והתפשט. לכן, צריך לדעת, עיקר מה שרבנו אומר, תיקון העולם, לעיין בתיקון העולם, היסוד הגדול ביותר זה, וידעת היום והשיבות על לבביך. לא לדעת, התורה, המצוות, כל מה שאנחנו עושים, כל מה שאנחנו לומדים, מתקרבים לצדיקים, זה לא כדי להיות פרופסורים למקצועות התורה. שאדם יודע הרבה תורה זה דבר גדול מאוד, זה דבר מאוד חיובי, זה דבר מאוד טוב, אבל זה לא התכלית. מה התכלית? להאיר את הכל בתוך הלב. וזה נקרא הצדיק האמת. צדיק האמת זה הצדיק שיודע, הוא מלמד אותנו, הוא מדריך אותנו, איך להאיר את התורה שאנחנו לומדים, את המצוות שאנחנו עושים, איך להאיר את זה בתוך הלב שלנו. הוא עושה שלום. הבנו אמר הוא השטחן. מה זאת אומרת הוא השטחן? קודם כל הוא עושה שידוחים כפשוטו. זה דבר ראשון. הבנו. השטחן כפשוטו. אבל הבנו עושה עוד סוג של שידוחים. המוח נקרא בחינת איש, הלב נקרא בחינת אישה. השטחן, הצדיק עושה... עושה איחוד וזיווג בין המוח לבין הלב. הוא עושה, מביא אותם, עושה שלום ביניהם. הכוונה שהלב יסכים עם מה שהמוח יודע. ואז זה נקרא חתונה פנימית. זה חתונה בתוך האדם. יש בסיפורי מעשיות, רבנו מספר, רבנו אומר, בסיפור ממעשה שבעת הקפצנים, רבנו אומר שם כך, והמעשה היה שהיה זוג ציפורים, והוא יחיד בעולם, זוג יחיד בעולם. אחד זכר ואחד נקבה. ויום אחד הם איבדו זה את זה. והיו מאוד, חיפשו הרבה אחד השני ולא מצאו. אז שהציפור הזכר בנה כן ליד עיר אחת, והציפור הנקבה בנתה כן ליד עיר אחרת, ביניהם היה אלף פרסאות, בין שני הערים היה אלף פרסאות. ורבנו אומר שהיה מגיע הלילה, היו הזכר, הציפור הזכר והציפור הנקבה, מתגעגעים מאוד אחד לשני, והיו מייללים, מרוב הצער שלהם על הפירוד, היו מייללים מאוד. אז הבן אומר שם בלשון הזאת, הקפצן, מספר את זה, שהקפצן אומר, ואני יכול להשליך קולות ולחבר את הציפור הזכר עם הציפור הנקבה. אני יכול לחבר אותם. ושם הוא מסביר איך, הוא משליך קולות והוא מחבר אותם. יש הרבה מאוד רמזים וסודות בעניין של הציפור הזכר והציפור הנקבה. אבל... בבחינה הפרטית שלנו, הציפור הזכר זה המוח, הציפור הנקבה זה הלב. יש פירוט של אלף פרסאות בין המוח ובין הלב. כי פרסא זה בחינת מסכים, זה מסכים בין המוח לבין הלב. יש המון מסכים בין המוח לבין הלב, והצדיק, הקפצן, זה הצדיק האמת, שיודע להשליך קולות, יודע לחבר את המוח והלב, הוא למעשה מחבר את הלב שלנו עם המוח שלנו. שאם אנחנו יודעים שתפילת 18 זה בעולם האצילות, אז כשנתפלל 18 נרגיש את זה בלב, נרגיש שאנחנו באמת עומדים מול המלך בתפילת 18, או שאם אדם יעבור כל מיני מצבים, כל מיני קשיים, הוא ירגיש בליבו את ההשגחה הפרטית ואת ההשגחה על כל מה שקורה לו. אז זה מה שרבנו אומר, לתקן, לראות ולעיין בתיקון העולם, זה הכוונה למלות את העולם בדעת, ודעת זה כי השם הוא האלוקים, אבל זה חייב להתחיל מתוך עבודה פרטית שלנו, והשיבות אל לבבך. וממילא זה מתקן את כל העולם, הנקודה הזאת. דבר שני, רבנו אומר, וצריך להתפלל, וצריך להתפלל על העולם. וזה יסוד מאוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול הדבר הזה, שאומנם שאדם חסר לו דברים, וצריך, ודאי שאדם צריך גם להתפלל את התפילות האישיות שלו, אבל צריך לראות, מאוד מאוד חשוב, תמיד תמיד לשתף בתפילות את כלל עם ישראל ואת הזולת. זה יכול להיות מישהו מסוים, מבקשים לך להתפלל על איזושהי בעיה, אדרבה ואדרבה. אבל גם אם לא, עכשיו אין איזה מישהו מסוים שאתה צריך להתפלל עליו, תמיד להתפלל על כלל ישראל. תמיד לראות
איך אפשר ללמד זכות, לראות נקודות טובות ולהתפלל על עם ישראל בדבר הזה. מה עיקר התפילה על עם ישראל? נכון שאפשר להתפלל גם על חסרונות נוספים. אם חס וחלילה רוצים להתפלל על חולים, או שמישהו מכיר חולה, ודאי שיתפלל, ודאי שכן. או על בעיות אחרות. אבל צריך לדעת, אם לא נדע להתפלל על השורש של הדברים, גם לא יעיל מה שנתפלל לדברים אחרים. השורש של הדברים שצריך לרחם על עם ישראל, באיזה בחינה? על חסרון הדעת. זה לא לכעוס על עם ישראל, אלא לרחם על עם ישראל שיש כזה חסרון דעת. רואים אנשים כל כך מבולבלים, חיים בכאלה מקומות, מצבים של טירוף הדעת, לא לבוא בהקפדה על זה, לבוא ברחמים, מסכנים שהם נמצאים במקום הזה. זה כל כך הם חסרי דעת, לבקש עליהם רחמים. אז אנחנו צריכים לדעת, עיקר הרחמים זה מצד המצב הרוחני וחסרון הדעת שעם ישראל נמצא. אחרי שיודעים את זה ומתפללים על זה, אפשר גם להתפלל על דברים אחרים. אבל אם אדם מתפלל, הוא רואה אדם עשיר, הפסיד את כל הכסף שלו. וכואב לו, למה הוא הפסיד את הכסף? לא כואב לו שהוא במצב רוחני לא טוב. כואב לו למה הוא הפסיד את הכסף, תפילה כזאת, זה זורקים אותה תפילה הזאת. שוטה, זה הרי לטובתו הנצחית, מה אתה בוכה? אתה מצטער, אתה בוכה על זה שהוא הפסיד כסף, אתה לא בוכה על זה שבעצם הוא נמצא בשול תחתיות. זה תפילות כאלה שלא מתקבלות. אם אנחנו יודעים את היסוד הזה, לרחם על עם ישראל, לרחם על עם ישראל, בנקודה של חסרון הדעת, והריחוק מהאמת, מהקדוש ברוך הוא, אז זה פותח את הפתח של התפילות. זה דבר מאוד מאוד גדול, מאוד, מאוד גבוה להתפלל על עם ישראל, על החסרון הדעת שהם נמצאים. בתוך זה גם חשוב מאוד, לדעת ולהוסיף, לימוד זכות על עם ישראל. ומה לימוד זכות? הלימוד זכות, להגיד להקדוש ברוך הוא, הרי הם מסכנים, תינוקות שנשבו, מה הם יודעים בכלל? מה הבן אדם היום, למישהו יש בכלל, אם הקדוש ברוך הוא לא מאיר בתוך האדם את אור האמת, מה הוא יודע בכלל? איפה הוא יכול לדעת? מאיפה אנחנו יכולים לדעת את זה? שכל אחד יסתכל על עצמו. אם הקדוש ברוך הוא לא היה עושה נס, לא מכתר דאצילות, מכתר דאדם קדמון, משורשי העולמות, לא היה עושה איתנו נס, ומאיר בנו את נקודת האמת, שכל אחד יחשוב, איפה הייתי היום? זה מה, או ש... לא, יש הרבה אפשרויות. רשת לסחר סמים באירופה, משרד, בניין משרדי במנהטן, דמיון בברזיל, ברוך השם, יש בכדור הארץ הרבה דמיונות. כל אחד היה שם מסתובב, כל אחד היה מסתובב איזה מדמה בדמיונות שלו. שאדם יתבונן, למה אני לא נמצא במקומות האלה? למה אני לא נמצא שם? צריך לראות, זה נס. אין פה מי, אף אחד לא יכול להגיד, אני עשיתי משהו בשביל הנס הזה. אף אחד מאיתנו לא עשה שום דבר, זה פשוט הרחמים הלא מובנים. הרחמים הכי גבוהים של הקדוש ברוך הוא, שפשוט העיר בנו אור של דעת אמיתית. מזה שבעצם, שאדם מזהה, שבעצם זה הכל פלא ונס, למכאן לבוא לימוד זכות. למה? למה זה לימוד זכות? כי אם אנחנו, כל אחד יגיד לעצמו, אם אני זכיתי להתקרב אל האמת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, ואני יודע, ואני רואה פלוני לא זכה, זה לא בגלל שאני יותר צדיק ממנו. לי היה הנס, ולא, לא היה הנס. אז מה, אדם בא מהמקום הזה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אם על אחד כמוני ריחמת, ואני יודע שאני בעייתי ביותר, אני יודע, כל אחד יודע בעצמו, יודע אדם מרת נפשו, תראה, אם הקדוש ברוך הוא ריחם על אחד כמוך, כל אחד יגיד את זה על עצמו, למה שלא ירחם גם עליהם? איזה סיבה יש? מסכנים, הרי מה שאתה קירבת אותי אליך זה נס, אז למה שלא תקרב גם אותם? מה ההבדל כבר ביני לבינם? מה תגיד, שאני יותר צדיק מהם? אני מעיד שאני לא יותר צדיק מהם, ברור לי ב-100% שאני לא יותר צדיק מהם, ואם היית נותן לי ללכת במקומות האלה והוא רחום יחפר אבון, אני יודע מה הייתי עושה, שורף את כל העולם בשטויות שלי, בדמיונות שלי. ברגע שאדם בא מהנקודה הזאת, צריך לדעת, זו טענה שמתקבלת, והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו ניתן את הטענות האלה. זה מה שהגמרא אומרת, זרמו למנצח, זרמו למי שמנצחים אותו ושמח. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נשכנע אותו וכביכול נכפה עליו שהוא ימשיך חכמים על עם ישראל, נכריח אותו בתפילות שלנו, אבל מה? זה צריך להיות עם דעת. זה לכן, זה באומן בראש השנה יכריזו על זה, אני רק מגלה לכם מה את התוכניות,
שהולך להיפתח פקולטה למשפטים. רבנו הולך להיות ראש הפקולטה, והוא ילמד אותנו איך להמליץ טוב על עם ישראל. סניגורים. אתם יודעים, הסניגורים, הם, היום הסטודנטים למשפטים, מה הם לומדים? איך לעבוד על השופט כדי להמליץ טוב על הנאשם. אנחנו צריכים לקחת את זה לצד הקדושה. צריך לקחת את זה לצד הקדושה, וללמוד איך אנחנו ממליצים טוב על עם ישראל. וזה יסוד מאוד גדול. להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, כל, ברוך השם, יש קרוב לשתי מיליון בעלי תשובה. צריך לדעת, בעלי תשובה קבע בדרגות שונות, לא משנה, אבל מתקרבים, מתעוררים ומתקרבים לקדוש ברוך הוא. כל אחד, להגיד, כביכול להסביר את זה לקדוש ברוך הוא. הרי אתה יודע שכל אחד שיתעורר לחזור בתשובה, אין לזה שום הבנה, ואנחנו לא יכולים לראות, להבין את זה בשום שכל, את הדבר הזה. למה הוא זכה וזה לא זכה? הרי הוא לא יותר צדיק ממנו, וכל אחד יראה בעצמו שאני לא יותר צדיק מאף אחד, נהפוך הוא. לא רוצה ללמד, לא רוצה לקטרג על עצמי, אבל כל אחד יודע בנפשו מה הוא היה יכול לעשות בעולם אם הקדוש ברוך הוא היה מרחם עליו. ואז להגיד לקדוש ברוך הוא את הטענה הזאת, כמו שריחמת עליי, ואני יודע, יש לי איזה חבר טוב שהוא סיפר לי קצת איפה הוא, מה הוא תכנן לעשות, איך הוא תכנן לשרוף את העולם, וגם עליו ריחמת, אז תרחם גם עליהם, תרחם גם על השאר. אז זה מה שרבנו אומר, וצריך להתפלל עבור העולם. זה הבחינה השנייה. הבחינה הראשונה אמרנו, וידעת היום ושיבות אל לבבך. והבחינה השנייה שזה להתפלל, זה להתפלל על העולם, להתפלל על עם ישראל, להמליץ טוב על עם ישראל. ואחד הלימודי סנגוריה הכי גדולים זה נקרא, הדור הזה תינוקות שנשבו. אין להם שום שכל, אין להם שום הבנה, שום דעת, הכוונה ברוחניות ובקדושה, מסכנים, לא יודעים כלום, לבוא ולטעון את זה לקדוש ברוך הוא. למה? קודם כל להגיד תודה שזכינו להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. אחרי שאנחנו אומרים תודה, להגיד לקדוש ברוך הוא את האמת. את האמת? מה, אני יותר זכאי ממנו? אני יותר ראוי ממנו? בשום פנים ואופן. אם אדם יראה שבאמת כל מה שהוא יתקרב, אין לו שום זכות מצד עצמו, זה הכל אוצר, מאוצר מתנת חינם, ככל שאדם יותר רואה את זה, מה שהוא יבקש על אחרים זה יתקבל. וזה הסוד של משה רבנו. והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. מדוע משה רבנו אומר, מה, אני יודע איפה, אם אתה לא היית מרחם עליי, אני יודע איפה אני הייתי. הייתי ממציא את השול תחתיות. ואת כתוב, זה סיום, נגיד, יש מדרש נורא. כתוב, 24 מיני מוכי שכין היו בירושלים. שכין, אתם יודעים מה זה מחלה שכין. פצעים, מוגלה, גם היה ריח מאוד לא טוב. אי אפשר, אדם שיש, היה לו שכין, אי אפשר היה להתקרב אליו. לא מצד איך שהוא נראה, ולא מצד איך שהוא מריח. ולא היה מה לעשות. כנגד הריח לא היה עוזר שום דאודורנט. זה היה, השכין היה מחלה שגורמת לריח כל כך רע, ששום דבר לא יכול למנוע את זה. אז כתוב במדרש, 24 מיני מוכי שכין. כלומר, 24 מחלות שכין שונות היו בירושלים. ודעתו של משה רבנו שפלה מכולם. אי אפשר להבין את זה. אתם יודעים, אדם שהוא מוכה שכין, שבוע, שבועיים, כל כולו מלא פצעים, דם, מוגלה יוצא ממנו, וגם הוא מאוד מסריח. אתם יודעים איך אדם כזה מרגיש? כל הגאווה נשברת במקום הזה. אדם ירגיש את הכי שפל בעולם. ואיך משה רבנו דעתו שפלה מכל ה-24 מיני שכין? איך זה יכול להיות? מדוע? כי משה רבנו ראה שכל מה שיש לו, מאלף ועד תף, וזה הנבואה, זה המדרגה העצומה של משה רבנו. מה הוא ראה? הכל זה מתנת חינם. מה שנתת לי, מה שיש לי, זה הכל מתנת חינם. לכן, כל מה שמשה רבנו מתפלל על עם ישראל, מיד מתקבל. כי משה רבנו אומר, מה אתה תכעס עליהם? הרי אני יודע באמיתות הלב שלי, שאם אתה לא היית מרחם עליי, מה הם עשו עבירות? עשו עגל? אני הייתי עושה להם 10 עגלים, אני הייתי מלמד אותם איך לעשות, מי עושה עגל אחד? משה רבן לא אמר, זה חסר להם מוכיל ודעת, עושה עגל אחד. הייתי מקים פה בעצם 10 עגלים לכל שבט, 12, לכל שבט הייתי עושה עגל. חבל, למה שלא יהיה רבוביה, שיהיה סדר לכל אחד, הייתי עושה עבודה זרה. עכשיו, משה רבן יודע שמה שהוא לא עושה עבודה זרה, הוא לא עושה עבירות, זה חסד של הקדוש ברוך הוא. והרי שהוא יודע את זה, כתוב בספר פרי הארץ, הוא יודע את זה באמיתות הלב, כל מה שהוא מבקש על עם ישראל מיד מתקבל. למה? כי אין הבדל בינו לבין שום יהודי. כל ההבדל זה רק
שהקדוש ברוך הוא עליו ריחם, ועליו עדיין לא ריחם. ואז הוא שואל את השאלה, למה עליי אתה מרחם עליו? לא, מה, אני יותר טוב ממנו? אז משה רבן אומר, לא, אני מעיד בעדות אמיתית, אני לא יותר טוב ממנו. ובאמת, משה רבנו גם יכול להעיד שהוא גם יותר גרוע ממנו. מה זה עושה? הוא אומר, בספר פרי הארץ, אומר דבר נפלא. זה מחבר את כל הנשמות להיות אחת. כל תפילה שאדם יתפלל מהמקום הזה, על עם ישראל, כל תפילה כזאת מיד תתקבל. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? עשו את העגל, המרגלים, הכל. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? איך שהוא מתחיל להתפלל, מה הוא אומר לו? סלחתי כדבריך. מיד אני סולח, סולח להם. וכל זה, המסביר פרי הארץ, זה בא מעומק העניין שמשה רבנו ראה באמיתות הלב שלו, שאין לו שום נקודה טובה על הפושע הכי גדול בעם ישראל. ואז התפילות מתקלבות, יהיה רצון. נזכיר, מי שלא שמע, לגבי הנסיעה לאומן, ב-A, באלול, מי שמעוניין, דבר אחד, אי אפשר עוד הקשבה, גם רוצים להגיד פה משהו? אני חושב, תמיר, בגלגול הקודם, אני הייתי מורה, אתה היית מנהל בית ספר. עוד דבר, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, אנחנו מזכירים, בעזרת השם, ב-A, באלול, זה עוד שלושה שבועות, מה? אי באלול, זה יום הפטירה של רבנו ארי, אנחנו עושים, מה? סליחה, אי באב, נכון. אי באב, אנחנו עושים תיקון לנפטרים. זה עוד שלושה שבועות. כל מי שרוצה, יכול או ל... בוא, הנה, לרשם אצל משה. כי כמו שאמרנו, אני אזכיר, בעזרת השם, אם אני לא אשכח, אני אביא בשבוע הבא דף, שכתוב עליו מה שהרב פתאיה, הרב פתאיה אחד מגדולי המקובלים בדורות האחרונים, הוא היה בן דורו וגם תלמיד חבר של הבן איש חי, הם היו לומדים ביחד קבלה. אז הרב פתאיה כותב דברים נוראים מאוד. הוא אומר, ברגע שאנחנו מתפללים עבור הנפטרים, זה מיד מועיל להם, הם מאוד רוצים ומחכים שאנחנו נתפלל עבורם. אנחנו לא יודעים איזה כוח גדול יש לנו. לכן כל מי שרוצה, זה כמו שאמרנו, 5 נפטרים, זה 180 שקל. אז אפשר להירשם אצל משה. מה? בוודאי, בוודאי. זה מצוות חסד, ממש מצוות חסד. הוא רוצה להודיע הודעה.